מעבר תרקומיה, יום ראשון, 19 במאי 2024. אני נמצאת כאן יחד עם עומדים ביחד, כדי לאפשר לשיירות סיוע עם מזון, תרופות ומה שצריך לעבור לעזה. אני כאן כדי לאפשר לזה לקרות. אני נמצאת בצומת לחיש. עצרו כאן מסעית סיוע במעבר לעזה. חסמו את הדרך עם סלעים. אילצו. אז עוד יותר, אז למה אתם זורקים את האוכל? זה לא משנה, ילדים הם ילדים. הכל בסדר. בסדר. סליחה. גברת. בסדר. לעבור בבקשה צד שני. הנה, גם בגרמניה הנאצית היו להם עזרה, גם היום יש להם עזרה לנאצים. תודה רבה לך. בבקשה. איך קוראים לך בבקשה? תעבור, אני לא עסקתי כלום. איך קוראים לך בבקשה? מה אכפת לך? אני רוצה להעביר את זה לנאצים? את רוצה להעביר לנאצים החדשים? אני נאצית, אתה אמרת לי שאני... את תומכת לבנאצים, לא אמרתי את נאצית. אוקיי. איך קוראים לך? תעביר אותם, אתה מבקש. לא, לא. תעברי לרגע, תעברי לצד השני. בסדר. תעברו לצד השני. אני עוברת. בכל אופן, מה שחבורת המשיחיסטים הזו עשתה, זה חסמה כאן את הצומת. זה צומת לחיש, חסמה את הצומת באבנים. אני מניחה שהנהג, נהג המסעית, היה צריך לעצור. למה לא עצרתם בכלל את כל הפעולה הזאת? עצרנו כל מה שאפשר, גברת. איך יכול להיות שאתם לא יכולים להתמודד עם נערים? כמו שאמרת, נינה, כמו שאמרת, הם שמו כאן אבנים על הכביש, עצרו את המסעית, ואז עלו על המסעית והורידו. והשוטרים, מה הוא אמר לך? הוא אמר, הם קחו את האבנים, והם אלה שפינו את הארגזים, כל הארגזים היו על הכביש, אבל... והם עצרו אחד שהיה דומיננטי. אבל הם לא מנעו. אני שואלת אותו, הוא אומר, עשינו מה שיכולנו. מה ש... כן. והנה, אלה המשיחיסטים, אלה שונאי ישראל.